קיבלתי פנייה מיעל בעצם לסייע לה לשלב את לירן בעבודה אצלנו. משם בעצם הכל התחיל. דיברתי עם יעל, עריכת ההשמה, וביקשתי עבודה עצמאית. ובאנו לראות את הסופר פארם, ומאוד התרשמתי. והסברתי לאנשים שמהם אני מצפה שיקלטו אותה, וגם הסברתי ליעל לאיזה עזרה אני מצפה, כי לבד אי אפשר לעשות את זה. לא בלי העזרה של לירן, ולא בלי העזרה של יעל, ובלי העזרה של אילנה. זה כיף מאוד. זה קצת מלחיץ, קשה, וזה עובר. כי זה לעבוד בסופר פתאום עם הרבה אנשים, זה לא כמו לעבוד בקבוצה קטנה. לקח זמן להתרגל. היא הייתה צריכה לקבל אותנו, ואנחנו היינו צריכים לקבל אותה. והיופי הוא שהצלחנו. אני יכול לקרוא לזה היום הצלחה, כן, בהחלט בהצלחה. ההצלחה שלי היא לראות את לירן עם חיוך על הפנים. ההצלחה שלי היא לראות את לירן מקבלת אחריות על מחלקה, ואם תרדו למחלקה שלירן אחראית עליה, המחלקה הכי מסודרת היום בחנות. בלי מליצה ובלי שטויות, המחלקה הכי מסודרת היום בחנות. בעצם ברגע שאדם מגיע אלינו, אנחנו אחראים לכל התוכנית התעסוקתית שלו, ודואגים בעצם לבנות לו תוכנית קידום שמתאימה לו. זה נעשה בשיתוף איתו, בשיתוף המשפחה, בשיתוף אנשי המקצוע השונים שעוטפים אותו במערך הדיור או בקהילה. אנחנו קיבלנו בעצם יותר מה שציפינו. זה דבר ככה בדרך כלל לא מקובל. קודם כל נתנו לאפשרויות להתנסות בכל מיני עבודות, שזה לא היה לו קודם. המציאה של מקום עבודה למעשה היא המשימה הפשוטה. מה שחשוב זה למצוא את המקום הנכון עבור האדם המיוחד. זה ששילובים נתנה לו את האופציה הזו, זה מעבר לציפיות שלנו בתור הורים, כן? גם או ששילובים תכננתה, או זה יצא ככה, שהאדם שקלט אותו ישירות לעבודה, הוא הצליח מאוד איתו, ומהיום הראשון הוא מרגיש את עצמו בן בית. הליווי הנכון, ההכנה של מקום העבודה, הליווי הוא לא נעשה רק למועסק, הוא נעשה גם למעסיק. בשביל שההשמה תצליח, זה צריך לבוא משני הצדדים. עצם זה שהוא יום-יום קם לעבודה בשמחה וברצון, הוא נוסע בשני אוטובוסים, הוא מגיע למקום עבודה ברצון ובשמחה, זה משהו באמת, זו מתנה, זו מתנה. וכל זה אני יכול רק להגיד שזה לא לשילובים, שאנחנו ככה בכוחות עצמנו לא היינו מוצאים דבר כזה. לדבר אהבה, הכל יסתדר, אם רק נדע לדבר אהבה. התחלתי בשילובים בסדנת אומנות. זה גם היה חצי חוויה. רציתי עבודה עצמאית, וביקשתי מיעל שתעזור לי למצוא עבודה במסעדה. אם נסתכל ישר בגובה העיניים, נוכל לומר הרבה מילים, מילים של אהבה. אז אני אומרת תודה רבה לכולם, כל מי שתמך בי. שילובים, ליעל, האם בית שלי, לידית, המדריכים. תודה רבה. אם רק נדע לדבר אהבה, הכל יסתדר, אם רק נדע לדבר אהבה, אם רק נדע לדבר אהבה, הכל יסתדר, אם רק נדע לדבר אהבה, לדבר אהבה, לדבר אהבה.